שלום וברכה לכולם, ברוכים הבאים לערוץ היוטיוב שלי, Cooking with Natalie Dana, ולקבוצת פייסבוק שלי, מבשלים בכיף לשבת וחגים. היום אני רוצה להכין ארוחה פשוטה, טעימה ובריאה מאוד, מלאה בברזל. זה הולך להיות כבד עוף מטוגן, פירה פרווה, הפירה הכי מדהים זה פירה חלבי, אבל זה לא בסרטון הזה, זה בסרטון אחר. בסרטון הזה אני עושה פירה פרווה, אבל בצורה הכי טעימה שיכול לצאת פירה פרווה. הוא יוצא מאוד מאוד טעים. ואת הפירה אני מכינה כתוספת לכבד. אני פשוט קונה כבד חי, תבלינים, טיגון, that's it. לא יותר מדי דברים מסובכים. בלי יותר מדי רטבים ובלי יותר מדי מרינדות ותבלינים. כבד הוא טעים איכשהו ואני משאירה אותו מאוד פלין. רק הרמת העשייה, מי שאוהב את זה יותר well done, מבשל את זה, מתגן את זה יותר, הוא נהיה יותר קשה. ומי שאוהב את זה רך יותר וקצת חי יותר, משאיר את זה טיפה raw. לדעתי איך שזה צריך להיות, זה צריך להיות raw, אבל מי שאוהב את זה well done, מוזמן לעשות את זה well done. אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, מה שאנחנו נצטרך לארוחה הזו, זה בעצם, אצלי זה חצי קילו כבד עוף, שתי תפוחי אדמה מאוד גדולות, או ארבע קטנות, בצל אחד הכי גדול שהיה לי, שמן זית, מלח פלפל, קצת כמון וקצת מלח שום שנוסיף במשך הבישול. נוסף לכך, בשביל הפירה אנחנו נשים, אנחנו צריכים גם איזה 5, 4, 6 שני שום ומרגרינה, אוקיי? פירה אורגינל שאני אוהבת להכין ושיוצא פצצה זה פירה חלבי, במקום מרגרינה משתמשים בחימה ובחלב, אבל בגלל שזה פה בשרי אז אנחנו נעשה אלתור כזה של פירה פרווה. אז אנחנו נחנו אותו ככה, קוביות כאלה קטנות, לא צריכה להיות קוביה גדולה בכלל. נוסיף מים, נשים בפנים את השומים שלנו ונשים שמן זית איזה כף, אוקיי? בנוסף לכך נוסיף גם בערך, אוקיי? עכשיו אנחנו פשוט נבשל את זה עד שזה ירתח, נחכה שזה ירתח איזה, לא יודעת, 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, נרגיש עם הסכין, נתקע ככה את הסכין, נרגיש את הפוך אדמה ממש מתפורר לנו, ואז אני אראה לכם איך עושים את הפירה. אנחנו נתחיל להכין את הכבד, אנחנו שטפנו את כל הכבד, אוקיי? ועכשיו אנחנו הולכים לראות, קודם כל אנחנו רוצים שהוא לא יהיה רטוב, כי אנחנו הולכים לשים אותו במחבת, והמחבת הולכת להשפריץ מאוד אם הוא יהיה רטוב. אז אנחנו שטפנו אותו, נשים אותו עכשיו על באונטי ונייבש, אבל לפני זה פשוט נחתוך אותו אם הוא ממש גדול, ונראה אם יש כאלה לבנים, גידים, נוציא. אבל לא כאילו להשתגע, רק אם יש ככה, נוציא. אוקיי? אז ננגב ככה את הכבד. בינתיים ניקח את הבצל. אוקיי, אנחנו ניקח את הבצל ונחתוך אותו חצאי עיגולים ככה. אוקיי, אז אנחנו חיממנו את המחבת, נשים עליה שמן זית. אוקיי, בערך 4 כפות ונשים את הבצל שלנו להתגן. אחרי שהבצל קיבל כיוון מאוד יפה מצד אחד, נערבב אותו פעם אחת ו... נשים בו גם איזה כף סוכר, אוקיי. וגם מלח קצת וגם פלפל קצת, אוקיי.
ניתן לזה עוד קצת להסתגר. בינתיים התפוחי אדמה שלנו רותחים, אנחנו ננמיך את זה לאש קטנה ונחכה שזה יתבשל. אוקיי, הבצל שלנו קרמלי מדהים, פרפקט, כמו שצריך להיות. עכשיו אנחנו נוציא את זה הוצאנו את זה לצלחת, ועכשיו אנחנו נתגן את הכבד שלנו. נשים עוד קצת שמן זית, עוד כמה כפות. נוריד את השמן, את הכבד שלנו, ונפרוש את זה על המחבת. תזהרו, הכבד מאוד מאוד מסריף. הוא ממש מסוכן אפילו, יכול להסריף לעין. אנחנו נשים את זה, על זה פלפל. נשים פלפל ככה. החלטתי להוסיף גם, בלאסט מינט החלטתי להוסיף קוריאנדר, גרעיני כוסברה תכונים, אז גם את זה אני אשים בערך רבע כפית, ובערך רבע כפית של כמון, ככה, וניתן לזה טיגון על צד אחד. אוקיי, עכשיו אנחנו נערבב את זה, שזה גם יתערבב לי עם התבלינים, ואז הופכים. אנחנו עדיין רוצים להרגיש אותו שהוא כזה רך וסוג של מידיום, אבל כמובן אם מישהו אוהב אותו ממש מיובש וזה, אז כמובן שאפשר לעשות אותו גם. עכשיו אנחנו ניקח מלח, נמליך אותו, ואני אשים קצת מהגרליק סולט ככה לטעם. זהו, הכבד זה דבר מאוד מאוד טעים, ולא צריך להוסיף לו יותר מדי תבלינים ויותר מדי דברים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו עושים פירה. התפוח אדמה שלנו התבשל, ועכשיו אנחנו רק נשפוך מזה את המים. קודם כל נמלא את, אני עושה את זה בדרך כלל מעל הכיור, אבל עכשיו בשביל להראות לכם. מילינו את הכוס קצת במים, את השאר אני אשפוך בכיור. אז מה שאנחנו עושים זה אנחנו עכשיו מועכים את התפוח אדמה ואת השום, אל תשכחו שגם השום היה פה. אנחנו נמעך את זה. עכשיו אנחנו נוסיף לבפנים 50 גרם, חצי סטיק של מרגרינה. בדרך כלל אני פשוט מוסיפה חלב פרווה, שזה כמו קרימר כזה לקפה. אז אני פשוט אוסיף את המים שבהם בישלנו את זה. ועם אח, אני צריכה שהפירה יצא לי בכל זאת קצת רך כזה, עד הכמות שאני מרגישה שזה המרקם של הפירה שאני רוצה. מאוד חשוב שהנוזל הוא חם, זה לא מים קרים מהכיור, זה חייב להיות חם, ואידיאלי זה בעצם המים מהתפוח אדמה. זהו, אז הפירה שלנו בעצם מוכן. אז בואו נרכיב את המנה, נשים את התפוח אדמה באמצע. ועכשיו אנחנו נשים מסביב את אז זה למשל צורת הגשה אחת. אני הייתי אוהבת להוסיף לזה עוד קצת שמן זית. ככה. ולהגיש את זה עם בצל ירוק ומלפפון חמוץ. בתאבון? תהנו. תודה שצפיתם. אני מקווה שאהבתם את המתכון. תכינו את זה, ארוחת ערב באמת מדהימה ובריאה וטעימה. אני מזמינה את כולכם להצטרף אליי לקבוצה בפייסבוק. מבשלים בכיף לשבת וחגים, ולערוץ היוטיוב שלי שנקרא Cooking with Natalie Dana. בואו תעשו סאבסקרייב, תלחצו על פעמון ותוכלו לראות את כל המתכונים שאני שמה. צפצף לכם. אינסטגרם אקאונט של cooking.brooklyn, ששם גם אני שמה כל מיני דברים של בישולים. ו
ואל תשכחו שכל המרכיבים רשומים ביוטיוב, בדיסקריפשן, בתיאור למטה, אתם לוחצים על השם של הסרטון ונפתח לכם למטה כל המרכיבים, ובפייסבוק כמובן אני רושמת את כל המרכיבים למעלה. ובהצלחה בבישולים, ונתראה במתכון הבא. ביי!